אם מתחיל איתי בחור ואני גם בעניין לשחק אותה קשה להשגה, אז בוא אני אסביר משהו על קשה להשגה. מי שיש לה חיים, אוהבת את עצמה, חיה טוב עם עצמה, יש לה דייטים עם עצמה, יש לה תחביבים, יש לה עניינים, ולא מחפשת שום דבר שיציל אותה מהחיים שלה, כי החיים שלהם בסדר, היא קשה להשגה, כי לא קל להגיע לחיים שלה. היא לא מצרפת כל אחד, כי בגלל שהיא נואשת בודדה או משהו, או כי הוא עשה לה לאב בומינג, וואו, ייקח אותה ליוון, והם יחיו בקמפר ביוון. לא, היא לא אוכלת את זה. היא יש לה חיים, ולא בקלות מצטרפים לחיים שלה, כי בסדר לה ככה. זה קשה להשגה. ואז קשה גם לבחור את הזמן שלה, כי היא עסוקה, והיא יכולה את עסוקה רק בעשיית ציפורני, זה גם בסדר, זה לא קשור, את לא חייבת פרופסורית באוניברסיטה. יש לה חיים. ואת לא מוותרת בקלות על החיים שלך, ואני אומר תמיד לנשים, את ותרי על החיים שלך. הגיע בחור, אני נפגשת איתו כל יום, מה זה כל יום? והיום אין לך פילאטיס, לא ויתרתי על הפילאטיס בשבילו. מה זאת אומרת ויתרת על החיים שלך בשבילו? אז כבר זה הדרך לאבד את עצמך. אז קשה להשגה, זה לא אני משחק את הקשה להשגה. זה אני באמת צריך להתאמץ ושכנס לחיים שלי. למה? כי אני לא מכניסה כל אחד, ואני מכניסה אותם לאט, כי יש לי חיים. זה נקרא קשה להשגה. זאת אומרת, ברגע שתתרכזי בחיים שלך, באופן טבעי תהיה קשה להשגה. לאלה שאת לא רוצה, את ממש קשה להשגה. מה הבעיה? שפתאום את רוצה מישהו זה או לא מעניין אותך יותר כלום. את מאבד את עצמך. זה העניין. את תאבדי את עצמך. תאהבי את חייך, תחי חיים מלאים, תהיי קשה להשגה באופן טבעי. אני בת 48, נראית צעירה, וכל הגברים הצעירים מתחילים איתי. למה גברים גדולים אני לא מתחילים איתי? אני הייתי אומר את זה אחרת. למה היא נמשכת לגברים צעירים? יש כמה סיבות טובות. בעיניי בדרך כלל בעומק, קודם כל צעירים חמודים, יש להם אנרגיה גבוהה, והרבה פעמים דווקא המבוגרים שבגילך רוצים צעירות ורואים אותך כפשרה, ואילו הצעירים רואים אותך כמתנה מאוד גדולה, אז זה מאוד נחמד. אבל בדרך כלל בעומק צעירים זה משהו שלא יכול להתפתח, ויש לך איזה פחד עמוק מזוגיות, כי לא היה לך טוב שם, אז זה כאילו מאפשר לזה לא באמת לקרוא. אז יכולה ליהנות, יכולה להביא את עצמך, כי זה לא באמת יקרה. אז אני חושב שזה, תמיד אני מעדיף להסתכל על זה, זה בא מאיתנו. כל השבוע דיברנו, אתמול די תפספסנו, אנחנו אומרים לצאת, והוא נעלם פתאום. נעלם, לא צריך ללחץ, בלי פאניקה, אנחנו תמיד אומרים. אז שיעלם רגע, לך למערה שלך, נראה מתי יחזור. ואם הוא יחזור אחרי 5 ימים, את כנראה לא רוצה מספיק, אז ביי ביי חמוד, אני מרגישה שאתה לא רוצה מספיק, בוא נוותר. לא, אני נורא רוצה, אז בוא תוכיח. ואם טוב, בוא נוותר, אז יצאנו מצרה גדולה. כן. ברגע שהבאתי עצמי, הוא נפרד מני אחרי 6 שנים. לא יודע, הייתי מפרש את זה אחרת. זה לא ברגע שהבאתי את עצמי, זה בדרך כלל קורה ברגע שהבאתי את עצמי. שני דברים, אחד זה שהוא נפרד ממך, זה לא קשור רק אלייך. אנשים מתפתחים, משתנים, קוראים כל מיני דברים. המעטמה שהייתה פעם, אולי אין אותה היום, זה לא אשמת אף אחד. אבל הרבה פעמים מה שקורה זה שאתה מאבד את עצמך, לא שאתה מביא את עצמך. מביא את עצמך, זה לא מה שגורם לאנשים לעזוב אותך. בדרך כלל זה שאתה מאבד את עצמך. אתה מתחיל לרצות, אתה מתחיל להתאמץ, אתה מתחיל לתלבצים, כי הרגשת שהוא מתרחק, עוד יותר אתה מתאמץ, ובסוף הם עוזבים. איך להתמודד עם גבר שאוהב ספייס? לפעמים מעדיף להיות לבד מאשר ביחד. איך לא לקחת אישית? אבל זו שאלה מאוד חשובה. קודם כל, זה טוב גבר שאוהב ספייס. תני לו את הספייס, תמיד לתת יותר ספייס. כמו שהסברתי עם הגומיה, כשאתה מותח את הגומיה, אז היא חוזרת. כשאתה דוחף את הגומיה, אין מתח. תני לו ללכת לאן שהוא רוצה, תני לו ספייס, לך תבלה עם אחותך, עם אמא שלך, עם מי שאתה רוצה, עם החברים שלך. ואת צריכים להיות לחיים, שהוא ירגיש, שהוא יכול לאבד אותך. את אומרת, וואו, אבל אם הוא היה כל כך אוהב אותי, אז הוא היה רוצה להיות איתי ולא עם החברים שלו. סימן שהוא לא רוצה להיות מספיק. אוקיי, נניח שזה גם נכון. אז איך להתעסקי את עם עצמך ועם החיים שלך ועם החברים שלך ועם כל הדברים שלך. ואז הוא יבין שיכול לאבד אותך, ופתאום הוא ירצה להיות איתך. הוא, לא בגלל שאת קווסט, הוא ירצה להיות איתך. זה התשובה. אז תעסקי, תמיד התשובה היא לחזור לעצמנו, להתעסק בעצמנו, להחזיר את עצמנו לציר הכוח, הם ירדפו אחרינו.